אז יצאנו לטרק האלפיני היחידי בישראל! תראו כמה לבן! מטורף! יאללה בואו נתחיל! נעים! זה לא כזה מפריע. וואו! וואו איזה עמוק רגע שלי. יש לי מים אחי. יאללה. בשבילים. 4:40 בעפולה. מתחילים את הטיול שלנו לחרמון. ויאללה, בוא נצא, הולך להיות כיף. יאללה, הגענו לנווה עתיב, מתחילים את הטיול שלנו. וואלה, הגענו קצת מאוחר, השעה כבר 6:45. 7:45, לא כי אנחנו תמיד מאחרים כרגיל, אבל יהיה טוב. בגלל הרחפן שלי אבל בסדר. בגלל הרחפן. נדע שאנחנו סוטים פה. אנחנו תמיד סוטים. נצלם גם את הצלם. מה זה, בריכה 5 כוכבים? שלב, הבאת את הביקיני הוורוד? כן. יאללה. מי קופץ ראש? אני. תשמע, אני אקפוץ עם המצלמה, אני אעשה לכם קצת צילום מתחת לבית. טוב, אז בגדול, מסלול האדום ממשיך, אבל אנחנו חתכנו שמאלה במסלול השחור להר הסנאים. יש פה הר סנאים כאלה, טוענים שזה סנאים בצבע זהב, קצת זהובים יותר, אבל מאוד מאוד נדירים, קשה מאוד למצוא אותם. אז ננסה את המזל שלנו. לא מכיר מישהו עדיין שאמר שהוא מצא את הסנאים האלה, אבל אולי אנחנו נמצא אותם. אלכס, סנאי, אלכס! סנאי! סנאי! מה זה? זה סנאים? וואו. what the fuck. סנאים מת אחי. מה היה לנו כאלה מלא ברמת כזה? זהו, אם אתם רוצים, אם אתם תכנים לעלות על כמה שיותר ערים בטיול הזה, שזה שווה כי יש פה ממש מלא ערים, זה ממש עלייה של אולי נראה לי 10 דקות, אתה לא חזור. טוב, אז הגענו להר הסנאים. עדן, מצאת סנאים? אין פה סנאים! לא מצאנו סנאים, אבל יש פה נוף יפה. אז אם אתם ככה, כמו שאמרתי, מטפסים פה כבר להר חרמון, שווה אולי לעצור רגע. זה לקח לנו 10 דקות מהשביל. 10 דקות. משהו כזה. עכשיו זה 10 דקות חזרה, וחוזרים לשביל. ותראו איזה נוף יש לנו פה. ואולי אתם תמצאו סנאים גם. סנאים! עד שמצאנו סוג של שלג, זה מה שאתה עושה? זה מה שאתה עושה! מה עוד אני יכול לעשות? לא להרוס אותו. אני לא עושה, אני עושה ממנו ברד. בנו, בוא ספר להם לאן אנחנו הולכים עכשיו. טוב, אז אנחנו עכשיו הלכנו הרבה כביש והרבה עלייה. אנחנו חותכים פה לשביל שהוא לא מסומן, אבל הוא אמור להיות עדיין שביל להר שזיף. הר שזיף. שם אנחנו נגיע לפסגה ונעצור. בפועל רוב המטלים הנורמליים ימשיכו פשוט בשביל עד לאתר החרמון. אבל יש בעיה אחת, אנחנו לא נורמליים. אז יאללה, להר שזיף. התחיל להיות פה הרבה קרחונים על ההר. שאלה. לא, מלא קרחונים חמודים. מלא קרחונים. מקווה שכבר הכל יתמלא בלבן. איפה כל הלבן? מקסים, עשית טסט לרכב? תשמע, האמת היא, אל תספר, אבל אני לא עשיתי כבר איזה 2 שנתיים. מקווה שלא שמים לב, אבל... לא רואים האמת. עושה אורות גבוהים. נראה טוב. אורות נמוכים. הגה ימינה, הגה שמאלה. תשמע, יש איזה סדק קטן בשמשה כמו שאתה רואה. כן. אבל אפשר לנסוע, זה לא כזה מפריע. מטיילים בשבילים. איזה נוף. שלב, ראית מקום יפה יותר לעשות בו פקל קפה? אבל אין כזה מקום בארץ. אבל זה בארץ. הגענו להר שזיף!
גובה של 1541, אנחנו בפסגה שלו, רואים מפה את ברכת, איך קוראים לבריכה הזאת? ברכת מן. ברכת מן, יאללה. אנחנו הולכים להגיע אליה דרך אגב. פה אנחנו רואים בו את החרמון, שאנחנו הולכים להגיע גם לפסגה שלו. ותכלס אנחנו רק בחצי טיול. עד פה, עד כה, היה יחסית מאתגר. אבל אני יודע שעכשיו היא עוד יותר מאתגר. אז יאללה, בואו נמשיך. הצלחה. וואו! וואו! פאק, הרגל! וואו, איזה עמוק הרגל שלי. וואו! אשכרה, זה עובד! קיבלתי היפותרמיה באצבעות. כן, שמתי כפפות. הופה! יאללה. וואו, נכנס. וואו! איה. נקודות. חברים, תשימו נעליים, אל תהיו בנו. זה לא שיש בעיה בנעליים. ברכת מן. וואלה, קפואה בכלל. שמו. בסה. אני אומר לך, אתה יכול להיכנס. אל תקשיבו לעדן בחיים שלכם. אם יש מישהו, חברים, שלא מקשיבים לו אף פעם, זה הבחור עם הירוק פה. לא משנה מה הוא אומר לכם, אתם לא מקשיבים לו. אז אחרי כל הר שזיף שהלכנו ללא מסלול, עכשיו אנחנו חוזרים למסלול האדום עד לכניסה של אתר חרמון, ושם אנחנו נפגוש את שביל הגולן. שביל הגולן. תחילתו של שביל הגולן. תחילתו של שביל הגולן, שתכף נראה לכם אותה בטח. אז עברנו את החניון, אין לנו האמת הרבה זמן, לא רוצה לגלות לכם מה השעה, אבל אנחנו 2:08. וואי. האחבל האחרון שיורד מלמעלה הוא ב3:30, ויש סיכוי שנרד ברגל. לאלכס יש שקיות בנעליים. הופה. צ'יטים. וכל השאר עם טל. אנחנו כל השאר מקווים שוחים. שהניסוי... נקודת התחלה של שביל הגולן. נגיע לשם בפסח, עוד נפגוש אותו בפסח. שביל הגולן. שביל הגולן, עוד ניפגש. יאללה, להר חבושית. המסלול הירוק מתחיל לא קל בכלל. ועוד לא הגענו לעלייה. כמויות השלג פשוט מטורף. מאוד קשה ללכת כי כל צעד אתה טובע. מקווה שנספיק. שמעת? לא פשוט. לא פשוט, זאת המילה. השעה כבר די מאוחרת. אם יצא לכם הזדמנות ואתם מתחילים את השביל הירוק באותה שעה שלנו, לא ממליץ לכם בכלל. זה מסלול ירוק מאוד קשה, מאוד תלול ומפוצץ בשלג, מפוצץ. מה שמכביד על ההליכה מאוד. אנחנו עושים אותו גם מאוד מהר, בגלל שאין לנו זמן. מה שכן אבל יפה פה בטירוף. לבן פה בטירוף. פשוט הכל פה שלג. הכל. טוב. אז השעה מאוחרת. מה השעה? שאלה. עכשיו 4:15. 4:15. הרכבל עליון מן הסתם כבר נסגר. יש פה ערפל פסיכי. אנחנו לא באמת רואים כמעט כלום. יש שם את בנו מקדימה, לא נראה לי שתראו אותו. אנחנו החלטנו שאנחנו מסיימים את המסלול שלנו להיום. אנחנו בעצם פה על איזשהו כביש, שהוא לא באמת כביש. הכל פה שלג. ממש לקראת הסוף, אבל לא באמת. ממש לקראת הר חבושית, אבל פשוט התנאים קשים מדי כבר להמשיך. ונחזור לפה בהזדמנות הבאה. היה מאוד כיף, היה מדהים, אבל... קצת זלזלנו בשלג. קצת זלזלנו, צריך לבוא. דבר מאמה נייצ'ר ניצחה אותנו. בהחלט חייב לבוא יותר בהתאם, כמה זוגות גרביים עם בגדים מאוד
עם נעליים יותר נכון, שמאוד יתאימו לכם נגד מים, כי מבחינת חום ביום, בהליכה עצמה לא חם. לא חם מדי, כאילו אתה לובש מעיל חולצה וזהו. כן. אבל הרגליים, וואו. זה יותר חזק מהכל. אנחנו לא עם נעליים לא טובות, אנחנו כל אחד פה עם נעליים מאוד טובות, אבל עדיין זה חודר וחודר. כי העומק פה פשוט מטורף. וזהו, שמח שצפיתם בסרטון עד פה. אם אהבתם תשאירו תגובות, לייקים, תעקבו לעוד מלא סרטונים וטיולים שכמובן תעקבו. לא נאכזב אתכם בשום טיול שאנחנו לא נסיים. וגם את הטיול הזה אנחנו נשלים בסופו של דבר, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו למי שרוצה. וזהו, היה כיף לצלם לכם, היה כיף בחרמון לראות את השלג המטורף, שאשכרה זה המסלול היחיד בארץ. אלפיניסטי? מסלול האלפיניסטי היחיד בארץ. אלפיניסטי, אלפיני. איך אומרים? כן. יאללה. מה שנקרא, נתראה בשבילים.